כן, עכשיו... לא, על הבטן, על הבטן עצמה. תשכיבי על הבטן עצמה. אין דרך חזרה מהשלב הזה עכשיו. אפשר לתפוס מן הימין יותר אחורה, ואז את תתחילי להגביש את עצמך אחורה. מה זה רצוי שאני אנסה קודם על זה קיר נמוך? אני אומר, הבעיה היחידה זה רק הפינה עצמה, אבל אני חושבת שאתה עוברת את הפינה, ואז אתה מביא את הפינה. איך אני יורדת למצב מאוזן? את פשוט נשענת על החבל, הבעיה של... זה היה לעשות עזבי. לא. וואי, זה לא מתוח. אז תחילת את עזבי, תשפיסי. אני עזבתי את זה, אתה לא נכון. בינתיים לא קר לי. רגע, אני לא באור. הופ. הופ, כאן. אוקיי. כן. ככה אני מרגיש הרבה יותר טוב. פעם דניאלה הזמינה אותי לעשות סרט דוקומנטרי שבו נאלצתי להשפיל את עצמי לשחות שעות במים קרובים ולשוחח איתה על כל מיני גחמות. אבל מה שלמדתי במהלך שנות לימודיי הוא שיש לאמת לגחמות הבמאי ויהיו אשר יהיו. מה? לא, לא. תספרי? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בסדר, מספיק? קודם כל לא אהבתי סרטים בתור ילד. כן, אהבתי. לא, את אמרת שאני אהבתי, אני אהבתי סרטים. לא הייתי ילד של סרטים, לא עניין אותי. כן. סרטים נכנסתי בטעות, אבל אנחנו חותכים ילד, אז לא נגיע לזה עכשיו. נכון. פשוט אהבתי המון טלוויזיה. בית קטן בערבה, הייתי משוגע על זה. כן. והכי משוגע על הוולטונס. כן. ממש משוגע על הוולטונס. ועכשיו אני עורך את התאורה, אבל אין מה לעשות, כי הטבע יותר חזק מאיתנו. כן. עכשיו אני פתח צללים. מה שזכור לי מוולטונס זה שמונה אנשים שכל פעם מכבים את האור בסוף התוכנית, ולי אסור היה אחרי שמונה, הייתי ילד רע, אסור היה לי אחרי שמונה לראות טלוויזיה, וזה היה בערך בשמונה וחצי או תשע, משהו כזה. אז היינו מתפלחים לראות את זה, את הוולטונס. אני אח שלי שמוליק, קטן ממני בשלוש שנים, בן 24 עכשיו, ואחותי, למה אני הולך אחורה? טוב. אני מצטער. לא, רגע, אז בואו נעשה דבר כזה, הכי טוב מבחינת התאורה זה ש... ההורים שלי לא קנו טלוויזיה צבעונית בכלל. לקח להם הרבה מאוד שנים, אחרי שיצא כבר הטלוויזיה. בעצם על זה אני שואלת, מתי ההורים שלך קנו טלוויזיה צבעונית? ואם אתה זוכר, אם בכוונה הם לא קנו צבעונית, אם היה להם... בכוונה לא קנו. למה לא? כי זה היה של הליכודניקים. מה היה של... טלוויזיה צבעונית זה היה... נדמה לי שזה יצא אז, כאילו, זה... קודם כל זה אקט בורגני כזה. כן. ושנית, זה היה קשור משהו לליכוד, בזה שהוא נתן פרסים לפני הבחירות. כן.
ו... אז זהו, הם לא קנו, רק הרבה מאוד שנים אחרי זה. ו... אני לא זוכר בדיוק מתי. זה היה כשגרנו בטבעון, זה אומר... אני לא זוכר. מה עם וידאו? מתי היה להם וידאו? עד היום אין להם וידאו. עד היום אין לזה. עד היום אין לזה. אתה חושב שאתה יצאתם הביתה, לך יש וידאו. כן, אני קניתי על המחלה, איך השתחררתי מהצבא, קניתי וידאו ויש לי איזה סיבוני. עכשיו, את זוכרת מתי, כאילו, מה שחור לבן, סיבוני את הלפיתם? כן, בטח. אני זוכרת ש... שכנים של... אני חושבת שהייתי בכיתה ד' שזה היה, ושכנים שם חזרו מתאילנד והם הביאו טלוויזיה צבעונית. זו הייתה פעם ראשונה בחיים שלי שהיו טלוויזיה צבעונית, עוד לא היו שידורים בצבע. כן. ואיזה יום אחד הייתה איזו תקלה במחיקון, ופתאום כמה שידורים... תקלה במה? במחיקון, הרי אפילו מחיקון, שגם מי שיש לי טלוויזיה צבעונית לא יכולה לראות בצבע. דניאלה, אני מדברת על דברים שאת לא יודעת, כי היא קטנה מדי. לא, מה זה מחיקון? זה מכשיר כזה. כן. אני לא יכולה לדבר בלכון. מה שקורה, הטלוויזיה שידרה בצבע, הרבה זמן לפני שהיא אמרה שהיא שידרה בצבע. וברגע שקלטו את זה, התחילו לקנות טלוויזיות צבעוניות, ובגלל שזה לא קשור לחוק, אז טומי לפיד, מנכ"ל או יושב ראש הרשת, לא זוכר קוראים, לא משנה, טומי לפיד, אבא של יאיר, רק מכירים אותו יום לפי זה, לא, סגר את הצבע. התרכזו נורא אנשים בארץ, והיה איזה מישהו שהמציא את האנטי-מחיקון. זה מכשיר שרק בארץ היה, אני חושב, מומצא, שפשוט... אני הורס לכם את התאורה, נכון? הוא פשוט, מי שהיה קונה אותו לטלוויזיה, היה מוחק את המחיקון של הטלוויזיה. ורואה בצבע. ורואה בצבע בכל מקרה. זה תחמונות ישראלית. זה היה לך בזה? לא היה לנו, לא השתמשנו בזה ככה, אנשים שומרי חוק. התחלתי ללמוד או קולנוע, או ארכיטקטורה, או אופנה. זה היה שלושת הדברים שחלתי עליהם. כן. ו... הלכתי ללמוד קולנוע. בלי שום... מן הסתם. כן, לא, בלי... אחרי שגם לארכיטקטורה היה לי קשה להתקבל, ואופנה זה היה קיצוני מדי, אז כאילו, זה היה לי מאוד קודם. אתה מצטער שלא למדת ארכיטקטורה אופנה? כן, קצת, בטח. לפני שהתחלת ללמוד. כן. היו במים שאהבת? כן. איזה? פליני. פליני? ראית? זה היחידי שהוא כאילו, כל סרט שלו בעניין אותי. והיום? היום גם. רק פליני? אין היום איזה במאי שאני... יש דברים מכל מיני במאים שאני אוהבת. כן. אבל לא במאי שהוא כאילו בעיניי. שכל סרט שלו שווה בכל מחיר צפייה. את חושבת שהטעם שלך השתנה בשלוש שנים שהיית באוניברסיטה? לא, זה פשוט נהיה מעייף קצת קולנוע. זאת אומרת, פתאום את מתאכזבת יותר ויותר. תסבירי לי, כאילו למה, תסבירי לי. כמות האידיוטים שעושים סרטים, זה פשוט מדהים. ואת את רוברט אלטמן ואת סידני לומאס, הבמאים האמריקאים היותר ותיקים. כן. מה אתה חושב על פליני וגודר ו... גודר אני לא אוהב אותו בכלל, לא מאמין מילה אף מילה שלו. השוודי... ברגמן, לא ראיתי אף סרט לא. לא אני לא בסדר. קשה לי לדעת. גרמתי. אחד להגיד שעוד סרט שאהב עכשיו. השחקן אהוב עליי זה ארנולד שוורצנגר. למה? שסימפתי אליו. מה את ראית? את ראית את... זה דרום גורלי? זה סרט זה דרום גורלי? לא. לא ראית? לא. זה האחרון, עם הילד. לא, לא, זה שחוש קטלנית, זה מבלבל את זה. סליחה, אין מה זה דרום גורלי. איך השתנעת? אני שונאת קולנוע. באמת, אני שונאת את האנשים שעובדים בתחום, אני שונאת את הרמה הזבלית. זה השתנה אחרי הלימודים. כלומר, בעצם לפני הלימודים, מה חשבת שתמצאי? את לא יודעת מה את תמצאי, את הולכת לתחום שמושך אותך. ואת מצפה, זאת אומרת, בוא נאמר ששנה ראשונה וככה, אמצע שנה שנייה יש את הדבר הזה של לחזור הביתה עם קצת אוזניים שלך בוערות מכל הדברים ששמעת וראית ולגלות עולמות ולחשוב על זה מכל מיני אספקטים ואז באיזשהו שלב את רואה שכאילו הדברים שיש לראות והם שווים, הם נורא מעטים.
וזה לא כמו ספרות שאת מוצאת כל הזמן. כאילו, עוד דברים חדשים, עוד אתגרים, עוד עמקויות, זה לא. השאלה אם את לא מזלזלת קצת בספרות, או לחיבור לא, מזלזלת בקולנוע. לא, אני מזלזלת בקולנוע, ביחס לתחומים אחרים. חושבת שקולנוע מייצר יותר זבל מהרומנים, כן, הרומנים הרומנטיים בספרות? בטח, זה לא חדש, זה ברור. לי זה לא כך ברור. זה דבר שהתחיל לא מזמן. כן. לי זה לא כך ברור, כלומר הרבה אנשים מנסים לכתוב סיפורים קצרים וגם מייצרים שטויות ודברים נכון, רואים. נכון, אבל יש כנראה הרבה יותר ספרים שיוצאים, ואז הכמות של דברים טובים שיוצאים מתוך... יותר גדולה, שלא לדבר על זה שיש שנים. זה... אני נראית כבר. למה אתה אומר שזה כך קשה? מה קשה כל כך? מה זה כך קשה? אמרת שזה כך קשה, שזה רק שווה את זה עם... אני חושב שזה מיותר. לא, למה זה כך קשה? לא, זה בצינות. זה קשה, כי אתה צריך לקחת חזון ולהשקיע בו מיליוני דולרים ולשכנע מיליוני אנשים שזה שווה. ולהתעקש מהמילה הראשונה שאתה כותב בתסריט ועד הקאט הראשון בעריכה ועד המיקס ועד הפוסטר והמילה האחרונה על הפוסטר ולהתעסק עם מיליון אנשים ולריד עם מיליון אנשים ו... אני רוצה לעשות דברים שבסופו של דבר ייתנו לי הרגשה שזה אני, שאני עומדת מאחורי זה. מה שקורה היום בקולנוע זה שבגלל שיש כל כך הרבה אנשים וכל כך הרבה שלבים שאת צריכה לעבור, את בסוף מאבדת המון מהאישי, ממה שרצית להגיד, הכל. בימוי סרט זה תהליך של פשרה אחת גדולה שמתחילה מהתסריט עד הצילומים. היא מתחפשת איזה שלב שהוא, שבו אפשר להגיע לעשות סרט בלי שוויתרת על יותר מדי. שתוכלי להגיד את זה שלי, כאילו. בימוי. אני חייב שליטה, אני אוהב שליטה ואני גם... קונטרול פריק הזה, אני חייב את השליטה בהכל, גם כשאני עושה, גם כמו זר הפקה בחינוכית, אני אחרי שבוע כבר נתת להם את ההרגשה שחבר'ה, אני יותר טוב ממה שאני עושה, אני לא מוכן להביא לכם קפה כל פעם, אז הם כבר מבקשים ממני, אפשר לא נעים וזה דבר שאחרים לא עושים, אני חייב קונטרול, כי אני יודע שיש לי מה למחור, פשוט, אני חייב את הקונטרול הזה. כמו שפה אני אמרתי לך, כאילו, תשאלו אותי שאלות קשות, לא קשות, אני חייב את הקונטרול הזה, אני במאי, אין מה לעשות. ואני אגיד לך מה זה, במאים זה אנשים שבחיים הם לא כל כך טובים, את מבינה? הם מנסים לשנות אותם ולעשות חיים חדשים. אני לא חושבת שזה כל כך משנה אם זה קולנוע או צילום או... זה משהו שהוא יצירתי, וזה משהו שצריך איזשהו ביטחון כדי להתעסק בו. כי... בסך הכל אתה בא, אתה אומר דברים, אתה מאמין את עצמך לאיזו ביקורת מדית, וזה דבר שהוא מאוד קשה בעצם. ו... אני לא חושבת שהשתניתי, אני חושבת שרק היה לי פתאום יותר ביטחון לעשות את זה, עם הלימודים זה בא, עם הזמן. שאני חושבת שנגיד, האוניברסיטה מאוד לא מעודדת, אבל זה גם לא עושה את זה, נכון? זה לא עכשיו. אני חושבת שזה... זה מנטליסט כזה, שלוקח המון זמן עד ש... לא, לצי לפחות, לוקח לי המון זמן עד שהיה לי אומץ באמת לעשות את זה, ועדיין אני לא חושבת שהגעתי למלוא ה... אני יודעת שזה מה שאני אעשה, יש לי את הביטחון הזה שאני יכולה לעשות את זה ושזה מה שאני רוצה. אבל זה לא כל כך משנה גם אם אני אכתוב, אני אעבוד את מה. הדבר הגדול בצפה לקולנוע זה שנותנים לך לעשות ואתה לא בלחץ ונותנים לך לטעות כאילו גם, זה נכון ברבון מאוד מוגבל כי אפילו האוניברסיטה שהיא המקום הכי פחות תחרותי, כן. היא מאוד תחרותית ואתה כל הזמן בלחץ ביחד האחרים. אבל עדיין, כשאתה יוצא החוצה, אתה מבין שזה המקום, נותנים לך ציוד, ואתה באווירה של יצירה, ואתה עושה דברים, ואתה יכול לנסות, כאילו. יצירתיות זה דחף לשליטה, אני חושב. זה משהו שעלה לי עכשיו, זה נכון. דחף לשליטה בחיים, באנשים, בסיטואציות. מה שאנחנו... וזה נובע מזה שאין את, אין את השליטה הזאת לאנשים האלה, לכולנו. אם אני מכניס את עצמי לזה, אני לא יודע אם אני צריך להכניס, מוזיקאים, תסריטאים, זה... אחרים. אנחנו חיים עולמות אחרים, עולמות שבעצם לא קיימים, זה הכל פיקציה מה שקורה. אם לא היה פה מצלמה לא הייתי מדבר איתה, פשוט. זהו, בהתחלה, בשנה הראשונה, את חיים, לא כל כך הבנתי מה קורה איתי ומכל הלימודים, אז לא הייתי בעניין של סרטים טובים, כאילו. רק סרטים טובים. ועד שגיליתי שיש כל מיני דברים שמאוד משעממים אותי ולא עזור כלום ואני בכל זאת אוהבת את ארנולד כן ומאז אני חיה יותר טוב עם זה.
תראי, מראש אני תמיד אחשוד בך שאת מפחדת, למה אני תלויה פה בעצם? לא, כאילו, אני הרבה יותר חכמה וממוקדת שאני לא כאילו תלויה פה. אז הנה, הנה עוד פעם, כי זה יותר נחמד, את רואה? זה לא בהכרח יותר עמוק, אבל זה יותר נחמד ומשעשע. לא, יש פה רעיון אחר, אבל כיוונתי להגיע אליו לקראת הסוף, אז בואי נתקע איתו קצת ונדבר עליו, נשמע מה את חושבת. ומישהו משקה משהו. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שבע, תשע, עשר. טוב, שנייה, אני חייבת עוד פעם את השיטת ניפוף הזאת. עוד פעם, אתה? עידי, זה מתחילת ממש טובה בזה. נכון.